מהי כוונה, והאם זה אותו מושג כמו הרהור? כמו הרהור? כוונה... כוונה, אני לא יכול לומר לך מה זה, כי זה במישור אחר מכל העצמים, מכל החומרים. אבל כוונה, אני יכול לומר לך שזה צורה. אבל כל הצורה נתפסת על פי החומר. לכן אי אפשר להגיד מה זה כוונה. אני יכול להסביר לך קצת מסביב, ולומר לך, לתת לך משל שכוונה זה היכולת לעמוד במקום אחד, לכוון על מקום אחר, ולהסכים לדרך ביניהם. דהיינו, אני עומד פה, והמטרה היא נמצאת, נאמר, במרחק של 100 מטרים ממני. ואני עם הדמיון צריך להיות כבר במטרה, כאילו אני כבר שם. ואני צריך להסכים לשלם את הדרך לשם, ולדעת שאני פה. עיקר הכוונה היא לרצות להיות שם, למרות שאני יודע שאני פה. אם אני לא יודע שאני פה, אני לא יכול לרצות להיות שם. לכן הראש של האדם מכוון לשמיים, כי זה נקרא שם. שם ברבים. לכן האדם צריך לכוון ליבו לשמיים. אבל פניו יהיו לקרקע, פניו יהיו למטה, עיניו יהיו למטה, כי הוא יודע שהוא בא מלמטה. אז כוונה זה המקום אליו אני רוצה להגיע. ביודעי את המקום שבו אני נמצא. מצד הלב, זה לא התרגשות, אבל התרגשות קצת יוצרת לי גמישות, כדי שתהיה לי את האפשרות לדמיין מקום שאני לא נמצא בו. אנשים קשוחים מבינים רק את המקום שבו הם נמצאים. בן אדם יותר מדי גמישים או יותר מדי מימיים, מבינים רק את המקום שאליהם הם רוצים להגיע, לא מעניין אותם איפה הם נמצאים, כי תמיד מגיע להם מה שיש שם. צריכים נקודת איזון. כי אם אתה מכוון, אתה חייב לדעת גם איפה אתה נמצא, כי יש הבדל אם אתה 100 מטר מהמטרה או 20 מטר מהמטרה. זה שונה מהרהור. הרהור הוא הצורה, אבל יכולה להיות צורה לא נכונה. ואז ההרהור יכול שהוא יכוון אותך רק למקום לא נכון. ההרהור הוא אמצעי לכוונה נכונה. כפי שאתה רואה, אנחנו מתקשים לדבר על הנושא באופן מופשט מדי. אבל כוונה, אם נחזור עוד פעם, זה לכוון את הלב להרגיש את המקום הנכון, את האמת. לאהוב את האמת, לשם צריך לכוון את הלב.